צבא ומחשב. מה, אתה רציני? אני הבאתי, יש לי הכל. אוקיי. אבל אני עושה פאוז. רבה לכולם שבא. לי קוראים לי, מי שלא מכיר אותי, לא מכירה. ויש לנו פה את סרקונג רינפוצ'ה שהגיע מהודו, והוא מורה מאוד גדול וחשוב, ומדבר אנגלית מצוינת, ועכשיו אולי הוא ידבר הוא ידבר אולי קצת באנגלית וטיפה בטיבטית, ונראה איך אנחנו מתגלגלים עם האירוע, כמו שאומרים. כן, ויש את יאקי שיתרגם אותו, אם זה יהיה מאנגלית אז לעברית, וגם אם זה יהיה מטיבטית לעברית. זהו. אז אולי אני אתחיל בלומר קודם כל כמה מילים על סרקונג רינפוצ'ה. תודה רבה דרך אגב שהזמנתם אותנו. אז סרקונג רינפוצ'ה בחייו הקודמים היה אחד מהאנשים שעזרו לדלאי למה ללמוד, לעשות דיבייט. זה היה נחשב מלומד מאוד גדול. הוא הלך לעולמו, אני מתאר לעצמי לפני יותר מ-40 שנה, מאחר בסרקונג רינפוצ'ה הוא בן 40. אז זו הפעם השלישית שלו שהוא מבקר אותנו בארץ, לבקשה לפי הזמנה של ידידי אדם בישראל. וזה בעצם האירוע הראשון שלו בארץ, אז תודה רבה שהזמנתם אותנו. ובואו נתחיל מגרנדפול. Now I'm so curious what he's talking about. Okay. Yeah, not even single bed door. Okay. Okay. Didn't you? Can just go to אוקיי, אני טועה קודם כל איך אנחנו מתחילים. אנחנו מתחילים ברפיץ' פוליצ'יט או לזרום ולהתחיל ולזרום? אוקיי. מה זה סנגי דישון משהו? אוקיי, שנגיד בטיבטית או באנגלית או בעברית? טיבטית. אז ככה, נגיד פעמיים בטיבט, לא. רגע. פעמיים בטיבטית ופעמיים בעברית. אוקיי. אוקיי. נגיד, בגטור סבניד נגיד, היברו גטור נגיד. סנגי. Dans Zoye, Jeune, Chanjo, Bado, Dane, Yazo, Daye, Jinzo, Niebe, Sonam, Roland, Benje, Sanje, Dovara. Jeune, Zoye, Jeune, Chanjo, Bado, Dane, Yazo, Daye, Jinzo, Niebe, Sonam, Roland, Benje, Sanje, Dovara. בבודה, בדרמה, בקהילה האלאית, מבקש מקלט עד להערה, באמצעות המצבורים של נדיבות וכולי, להגשים את מצב הבודה למען כל היצורים החיים. בבודה, בדרמה, בקהילה האלאית, מבקש מקלט עד להערה, באמצעות המצבורים של נדיבות וכולי, להשיג את מצב ההערה עבור כל היצורים החיים. No. The first few minutes I will say in English. Then, as usual, more I speak, my English become little more poor, limited. So then Yakila will help me. So now this is my third time in Israel. Isn't that right? Third time, right? So first two trip went amazing. I don't know how much benefit the students or my friends, the participants have received, but I normally tell my friends, the Dhamma friends of Israel, when they request to give me some teaching, the best part is they
they will give me a homework saying this particular text you teach us. So I need to do lots of self-studies and quite good preparation, which is for my own good. So I always remember their kindness. You need to translate that? So, איך אנחנו עם האנגלית? אתם רוצים תרגום לעברית? אוקיי, אז אני אתרגם לעברית. אוקיי, אז זהו הביקור השלישי של סרקונג רינפוצ'ה פה בארץ. שני הביקורים הקודמים שלו בארץ עבדו מצוין. הוא לא יודע כמה תועלת הוא תרם לתלמידים שלו פה בארץ, לחברים שלו, למתרגלי הדמה בארץ. הוא לא יודע כמה תועלת אנשים הפיקו מזה, אבל לפחות עבורו הוא אומר, התועלת הייתה גדולה, כי בדרך כלל כשהקבוצת ידידי הדמה בישראל מזמינה את סרקונג, וכשהיא מבקשת ממנו ללמד טקסטים מסוימים, שבדרך כלל הוא לא קורא או לומד וכולי, אז זו הזדמנות מצוינת. קודם כל הוא אומר, מאחר וידידי הדמה נותנים לו עבודה חדשה, אז הוא לומד בעצמו, קורא בעצמו את הטקסטים ומקבל הרבה מהטקסטים שאנחנו מבקשים ממנו ללמד. אז עד כה דברים עבדו מצוין. So I think during the pandemic also we did through online teachings, and then the most difficult part was the October 7th thing, and that time also Dhamma friend reached to me to encourage the people who has which they have gone through such a difficult period of time. So I still wanted to thank Dhamma Friends of Israel at this difficult time. They remember me to call so that I can some bit of my service people who went through such a difficult time. What else the worst can happen? Something like this. So I wanted to thank Dhamma Friends of Israel and בזמן הקורונה, שהתחילה לפי מיטב זיכרוני ב-2020, ידידי הדרמה בישראל פנו לסרקונג רינפוצ'ה וביקשו ממנו ללמד אותנו דרך האינטרנט, אז הוא הצליח לעשות את זה. אבל מעבר לזה, גם בתקופה הכי קשה שלנו פה בארץ, במיוחד באזור הזה, אחרי השביעי באוקטובר, שוב ידידי הדרמה פנו לסרקונג רינפוצ'ה וביקשו ממנו לתת עצה, לתת לנו דרכים חדשות לחשוב על מצבנו, במיוחד במצבים כמו במצב הזוועתי או כך קשה של השביעי באוקטובר. ורינפוצ'ה אומר שהוא רוצה להודות לידידי הדרמה שפנו אליו ונתנו לו שוב הזדמנות נוספת כדי לעזור ולהציע להשיט יד, במיוחד בימים כל כך קשים. So during that time, my message was really coming out from my heart, because sometimes when we give big talks, bodhicitta, emptiness, and so great things, but normally I say many big things, but I don't practice that much. So I feel like a little bit of like I check towards myself and saying, I'm saying big things, but I'm not doing that very well. But that time when the October 7th thing happened, then my first thing, a message that I really wanted to share with you all, it was really coming out from my heart, saying like, whatever this big thing happened with you, the most dangerous thing is don't give a room for the hatred.
because this hatred will, if this continues with you, around you, and all this problem within us, why our next door neighbor attacked is through the hatred. They build up so much hate, so much hatred, so they don't see us like a human. They want to see something like something to be killed, destroyed. So that's why, because each and every day, they were kind of brainwashed in the name of a religion. So this hatred is the seed. So if we still, what we need to do so many things to prevent anything, but still if we left with this hatred, so then what is the biggest dangerous thing is we will lose our compassion. And how we can proudly sitting here as a, we are like humans, they are not acting like a human. So to differentiate this, what really can differentiate is the compassion. That kind of seed will destroy once we have the hatred. So this is why when this third time, when Dhammapan Friends of Israel told me to come for the teachings, but then I felt this today, this meeting, to meeting you, all people who went through such a difficult period of time. I'm coming through this, what in the kibbutz, what really happened, all this, the houses which destroyed people, lost life, murdered, and taken hostage. I have witnessed this. But still, I really wanted you to hold strongly deep inside you is we have to protect our compassion. כן, אנשים בבית, אתם שומעים אותנו טוב? אוקיי. אז כשידידי דמה הזמינו את רימפוצ'ה לבוא לפה יותר מוקדם השנה, אולי בשנה הקודמת, רימפוצ'ה הרגיש שהוא רוצה לדבר מליבו. הוא רוצה לדבר לליבו במיוחד, מאחר שדבר כל כך עצום קרה פה במדינת ישראל באופן כללי, אבל פה בעוטף. ובדרך כלל כשרימפוצ'ה מדבר, מלמד במקומות שונים, לפעמים לקהלים גדולים, אז הוא משתמש במילים או בנושאים, במונחים שיש להם משמעות עמוקה וגדולה, בודיצ'יטה וקורט וכולי. הוא אומר שהוא אומר את המילים האלה, אבל הוא תמיד מרגיש שהוא לא מתרגל את הדברים שהוא מדבר עליהם, את הבודיצ'יטה ואת הריקות. אז הוא משתמש בדברים האלה, אבל הוא אומר שמבחינת התרגול זה עדיין לא מוטמע אצלו בתרגול, אבל קרה השביעי באוקטובר, וידידי דמה ביקשו ממנו, מרימפוצ'ה, לשלוח לנו הודעה או כמה מילים, כמה מחשבות, והוא דיבר מליבו בתקופה הזאת. הוא אמר שהדבר המסוכן ביותר שיכול לקרוא לנו זה לאבד את החמלה. הוא אומר שאם אנחנו נפתח צוהר, נפתח דלת לשנאה, אז ניתן לה מקום בלב, זה יכול להרוס את הזרעים של חמלה שנמצאים אצלנו בתודעה, אצלנו בלב. אז אם אנחנו אוחזים בשנאה, אם נותנים לה מקום בלב, אם היא ממשיכה, אם מה שמקיף אותנו זו שנאה, זה יוצר הרבה בעיות וקשיים. אם היא הולכת ונבנית בתודעה, אנחנו מפסיקים לראות אנשים אחרים בני אדם. וכשחושבים לדוגמה על
מה שקרה לפני שהגענו לפה לעין הבשור, עירית לקחה את רינפוצ'ה לסיבוב קצר בניר עוז, ועברנו בין בתים בהם אנשים או נרצחו, בתים הרוסים, בתים שמהם נלקחו אנשים, נחטפו אנשים וכו'. רינפוצ'ה אומר כשהוא חושב על איך אנשים מגיעים למצב שבו הם עושים את הדברים האלה, זה באמצעות שטיפת מוח שגם מעורבת עם דת, שהורסת את היכולת לראות אנשים אחרים כאנושיים, כבני אדם. אז אנחנו רוצים להגן על ליבנו, להגן על ליבנו מכעס או משנאה, כי אם אנחנו לא נגן על ליבנו, אם אנחנו נהרוס את זרעי החמלה אצלנו בלב, אנחנו נפסיק לראות אחרים כבני אדם. ואפשר לראות במה שקרה פה בעוטף, בניר עוז וכולי, את התוצאות של אנשים שמפסיקים לראות את זולתם כבני אדם. אז אנחנו לא רוצים להגיע למצב הזה שבו נפסיק לראות את זולתנו כבני אדם. שנאה היא משמידה, היא הורסת, מחלה את הזרעים של החמלה. אז מה שאנחנו רוצים לעשות זה לאחוז בהם, להגן עליהם ככל שניתן. So because most people, all Israeli people, especially people around this neighborhood, which is still the wound is quite fresh. So when I talk about compassion, maybe some of you feel uncomfortable. So now we need to talk about what is compassion. When we talk about compassion, it doesn't mean we should forget all the bad things happen to us, and we shouldn't do anything. Forget about what happened individually for yourself and your family, your loved ones, and be kind to others. This is not compassion. This is not what I'm saying. Many people understand. We have much more power to see the situation much better than they are looking at the situation. So it is sad that these days they don't make a movie, this protagonist, how there are so many different ways of revenge. Not if somebody kills your family, you go and kill somebody else. This is how the movie ends, actually. This is in the movies, but this is the real life. So here, it is quite important when we say the best example, the entire up to now, what I practice, what I love the most about what I'm practicing is patience. Before, I don't like patience. But then when I listen to the teaching of this great Shantideva, the one Indian great scholar, in his book, which is called Way of Bodhisattva's Life, in this 6th chapter, from beginning to the end, he's focused on something which really amazed me. He says, the reason why we should forgive
your enemy is because they really don't know what they're doing. That's the reason. Then I give a thought. But they have an intention to harm. They are not like a mad person in a mental hospital. But they came with so many intentions, with so much. But then also in this book, it says, even they have an intention and everything, they are under the sway of the negative emotions. So once you are under the sway of the negative emotions, then this will happen. So for this reason, that's the reason you need to look into this. That person is under the sway of that. And it's the same like you're forgiving one person who has a mental issue. You need to forgive that person. You cannot sue that person actually. And similarly, what really happened to us, it's a similar issue. So that's the reason. But it doesn't mean we support the action. So this is something that we need to practice, keep in mind. And this. במיוחד בתקופה הזאת, פה בישראל, ככה באנשים, אנשים בסביבתנו, שכנינו וכולי, הפצע עדיין מדמם, עדיין טרי. וכשאומרים לנו שמה שצריך לעשות זה לא לאבד את החמלה, לתרגל חמלה, חלקנו מרגישים אי נוחות עם המשפט הזה. במיוחד במצב כך קשה, כלומר, לא לאבד את החמלה זה מרגיש לא נוח. אז קודם כל אנחנו רוצים לברר מה המשמעות של חמלה. אנחנו מדברים על חמלה, אבל אנחנו גם רוצים להבין מה המשמעות של חמלה. המשמעות של חמלה היא לא לשכוח את הדברים הרעים שקרו לנו. המשמעות של חמלה זה לא לשכוח את הדברים שקרו למשפחתנו. זה לא אומר שלא משנה מה קרה לנו, או מה עשו לנו, כי חלק מהאנשים חושבים שהמשמעות של חמלה זה לשכוח מכל הדברים הרעים שאחרים עשו לנו, ביצעו וכו'. כשצופים לפעמים בסרטים שבהם קורה משהו מזעזע, סרטים שבהם לדוגמה אנחנו או משפחתנו נפגעו, סרטים מסוימים מסתיימים בסצנה של נקמה. סרט מתגלגל ובסוף מגיעה הנקמה וכך הסרט מסתיים. פה רינפוצ'ה אומר שאולי אנחנו צריכים לחשוב על סרט חדש, חבל או עצוב שלא עושים סרט חדש במובן הזה שדברים לא צריכים או חייבים להסתיים בנקמה מאחר בחיים עצמם, בחיים האמיתיים אפשר לומר, יש דברים חשובים שאפשר לחשוב עליהם. לדוגמה, אחת הדוגמאות הטובות ביותר, רינפוצ'ה אומר שמהדברים שהוא למד עד עכשיו, של תרגול של אהבה, לנסות לשלב אהבה בתרגול האישי, אחד הדברים החשובים ביותר שרינפוצ'ה למד זה על סבלנות או אורך רוח. והגישה ההתחלתית שלו לנושא הזה, לפני כן למשל, מישהו פוגע בי, מה הטעם? מדוע אני צריך להיות סבלני? מדוע אני צריך לגלות אורך רוח? אבל הוא למד והקשיב לשיעורים שעסקו בטקסט שנקרא בודיסטווה צ'ריה אבטרה, או מדריך לאורח חיי הבודיסטווה, שנכתב על ידי מלומד הודי גדול שנקרא שנטידבה. הטקסט עצמו מורכב מ10 פרקים, ובפרק השישי שנטידבה לימד על סבלנות.
כשקוראים את הפרק הזה, את הפרק השישי, מתחילתו עד סופו, הוא מתרכז בנקודות שהן מדהימות. ושנתידבה מספק סיבות או נימוקים לכך שאנחנו עדיין, למרות שדברים מסוימים קורים לנו, אחרים פוגעים בנו, אנחנו עדיין רוצים או צריכים לפתח סליחה. ואחד הדברים ששנתידבה אומר, שכשמישהו פוגע בנו, תודעתם היא כזאת שהם לא יודעים, לא מבינים את מה שהם עושים. אז כמובן שכשעוסקים, כשאנחנו מתחילים להתדיין במצב שבו אחרים פוגעים בנו, ואנחנו מנסים לחשוב על כך, לדוגמה, אנחנו שואלים את עצמנו, מה זאת אומרת שהם לא יודעים או לא מבינים מה הם עושים, שהרי בצורה מודעת או בכוונה תחילה הם רוצים לפגוע בי. אנחנו מכירים בכך, בתשובה לזה אנחנו מכירים לכך שלמרות שהייתה להם כוונה לפגוע בנו, עדיין התודעה שלהם היא לא בשליטה מלאה, אלא היא נשלטת על ידי רגשות אחרים, על ידי תודעות אחרות. ובשל התודעות האחרות הם פוגעים באחרים. אז במובן הזה, למרות שהייתה פה כוונה לפגוע, עדיין אפשר לראות במישהו נשלט על ידי תודעות אחרות, כעס וכולי, כמישהו שהוא אין לו שליטה, כמו אפשר לומר מישהו מוטרף, מישהו מטורף. זו דוגמה, אם מישהו מטורף, מצב פסיכוטי, פוגע בנו, אם הם במצב פסיכוטי, אז אפשר לומר שלא ניתן אולי לתבוע אותם, כי יש הכרה בכך שמתוך מצב פסיכוטי הם פגעו בזולתם. אבל פה כשאנחנו עושים איזושהי הקבלה בין מישהו במצב פסיכוטי למישהו כמונו שכביכול נורמטיבי אפשר לומר, אז כמו שהם נשלטים על ידי תודעות אחרות והם לא מבינים מה קורה תחת שליטה של תודעות אחרות, גם כשתודעות אחרות, רגשות אחרים עולים ומשתלטים על תודעתנו, אנחנו תחת שליטה של תודעות אחרות, אנחנו לא רואים, לא יודעים בצורה ברורה את המציאות. ולכן כשאנחנו חושבים על איך ניתן לתרגל סבלנות במצבים שבהם אנחנו עוברים פגיעה, אנחנו לא מבטלים את המעשים שנעשו, אנחנו לא מתעלמים מהדברים שנעשו, כי הדברים, מי שפגע בנו, פגע בנו באופן מסוים, ביצע פעולות. אבל מה שאנחנו רוצים לחשוב עליו, לתרגל או להכיר, וגם להזכיר לעצמנו שמי שפועל באופן הזה הוא פועל תחת שליטה של תודעות אחרות, של מצבי תודעות. So, person who really develop, improve their compassion. This is these kind of people should be our example. Like when one time His Holiness the Dalai Lama, when he was giving a teaching, he mentioned that one of his monastery's chanting master, quite aged monk, when he was talking with him, because he stayed in prison back in Tibet, and then when His Holiness the Dalai Lama, and he time to time chant, then he says that there are several times that few danger things happened. Then His Holiness thought it's a danger, life danger. Then when he continued his story, it's more that his way of putting danger is losing compassion towards Chinese. There are so many occasions that he was protecting his compassion. Then fear, more when he loses the compassion, then the more fear is coming. More confidence is going down. So that was his biggest fear.
he informed that that was one of the best offering to His Holiness. So he loved us. He brought up several times that in his teaching. אם יש איזשהו אינדיבידואל, איזשהו בן אדם שמפתח חמלה, משפר את חמלתו, הופך אותה ליותר ויותר עצומה, זה מישהו שאנחנו יכולים לקחת, to set an example, לשמש דוגמה עבורנו. מישהו שאנחנו יכולים לקחת מהם דוגמה. לדוגמה, כבוד הדלאי למה בשיעורים שהוא נתן בדרמסלה, הוא הזכיר כמה פעמים את הצ'אנט מאסטר, מי שאחראי על התפילות בקסים מסוימים, בשיעורים מסוימים שהדלאי למה נותן. והצ'אנט מאסטר בעברו היה בילה כמה שנים בכלא או במחנה, בכלא או כמו מחנה ריכוז סיני בטיבט, ומדי פעם שהדלאי למה היה משוחח איתו בין צ'אנטינג וצ'אנטינג, באחד הפעמים הצ'אנט מאסטר סיפר לו שהיו מצבים מסוכנים כשהוא היה בבית הכלא, במחנה הריכוז הזה, והדלאי למה חשב שזו הייתה סכנת חיים, אבל צ'אנטינג מאסטר אמר שזה לא הייתה סכנת חיים, אלא הסכנה שהוא חש זה לאבד חמלה. הוא אומר שעבורו זו הייתה הסכנה, והיו מקרים, מאחר ובתי הכלא הסינים הם אכזריים, האסירים הפוליטיים במיוחד, עברו בהם עינויים קשים, זה אמר שעבורו הסכנה הייתה הסכנה של לאבד את החמלה. כשפחד, כן, כלפי הסינים, וכשפחד עלה, פחד היה לאבד את החמלה. הקונפידנס, ביטחון עצמי שלו ירד כאשר הוא חשב שהוא עומד או עלול לאבד את החמלה. מבחינה הזאת אפשר לומר זה המנחה, הצעת המנחה הטובה ביותר לדלאי למה, מנחה של תרגול. בכל מקרה, הדלאי למה הזכיר את זה, רימפוצ'ה אומר שהשיעור הזה היה מאוד חזק, מאוד עצמי. So another story which really was like such a great inspiration, which also His Holiness Dalai Lama shared in the Chinese prison, one Tibetan monk, senior monk, who was taken to the death sentence. Right. The soul time, death sentence. So then now the gun is pointed towards that monk. And then as a rule, they asked, do you have any last words or you wish to? So he made a prayer. That prayer is something like, oh, you listen to me, my Guru. Now, all these mother sentient beings are so much suffering. They are under the sway of the negative emotions. So I have a power to take their suffering on me. Then I can give my happiness to them. May this happen. So with this conclusion, then he gives the signal to the soldier. Now you can shoot it. So why this confidence? Because his compassion is so strong there. Does that person has a fear? No. Maybe the person who is pointing the gun towards him, who has to pull the trigger, that person felt something different.
this one. A person. That person, the soldier, Yeah. might have felt different. סיפור נוסף שהדלאי למה סיפר על נזיר בכיר שגם בילה זמן, תקופה מסוימת באחד בתי הכלא בטיבט. הוא קיבל עונש מוות, וכשהובילו אותו למקום שבו היו אמורים לראות בו, שאלו אותו האם יש לו מילים אחרונות, דברים אחרונים לומר לפני שיורים בו. אז הוא נשא תפילה, ובתפילה הוא קודם כל ביקש את תשומת ליבו של המורה, של הגור. אמר אנא הקשב לי. כל בעלי התודעה, כל היצורים החיים שהיו אמותיי, הם תחת שליטה של סבל. הם סובלים, ולכן, והם תחת שליטה של מצבי תודעה אחרים, של תודעה ואחרות, ולכן לא אוכל לקחת על עצמי את סבלותיהם, ולא אוכל לתת להם את העושר והרווחה האישית שלי. וכשהוא סיים לשאת את התפילה הזאת, הוא פנה למי שהיה אמור להוציא אותו להורג, ואמר לו בביטחון, סיימתי, אתה יכול לראות בי, אתה יכול ללחוץ על ההדק. הוא לא היה מלא בפחד, אלא הוא היה מלא בחמלה, ולכן הוא אומר שהיה בו ביטחון כל כך גדול. אולי בעקבות זה, אולי מי שלחץ על ההדק, מי שירה בו, אולי הוא הרגיש משהו שונה, אולי תחושתו הייתה שונה. So with these two inspiring stories, which is one of my main examples to follow, why I shared this with you all today is because in this area, which in the October 7, people from the whole Israeli, you guys are holding the most strongest grief and fear, and then this all, what we call it, fear, right? Fear, anxiety. Anxiety, traumatized. So all this you are carrying. So your message, how you face the situation, it delivers a huge message to the world. If you respond with hate and you feel not confident and you feel fear, the message will be fear. So internet connection is not stable. Yeah, the internet connection Okay, is now not it's stable. Yeah. So for this reason, because you have to be the true identity of the whole world was watching, and you guys have to be the strength of the whole Israel, because you are due to this kind of a situation, you are strongly אתם אלה שנפגעו באופן הקשה ביותר. Why I'm saying this? אז למרות שרצה לחלוק את הסיפורים האלה שעבורו הם מהווים השראה איתנו, כי עבורו אלה האנשים שהוא הזכיר, אלה אנשים שמהם הוא לוקח דוגמה אישית. אז מדוע הוא חולק את הסיפורים האלה איתנו פה? אנחנו פה, חלק מהעניין הוא שכולכם פה באזור הזה מתמודד עם עצב שהוא עצב גדול, עצב עצום, עם פחד.
ופחד, חשש, עם טראומה או טראומות, ואתם נושאים את זה איתכם. והדרך שבה אתם מתמודדים עם זה, אפשר לומר המסג', המסר שאתם מוציאים מכם החוצה, הוא באופן שבו אתם מתמודדים עם העצב הגדול, עם הפחד, עם החשש, עם הטראומה. זה אפשר לומר, זה מהווה מסר עצום לעולם. לא רק בעולם, אלא גם אפשר לומר פה בישראל. אם אין ביטחון בליבנו, אם אנחנו מלאים בפחד, בחשש, זה המסר. המסר הוא מסר של פחד. ולכן, כשאנחנו מסתכלים על הזהות האישית שלנו, מה אנחנו מביאים לעולם, כשהעולם צופה, במיוחד במקום הזה, בישראל, במיוחד במקום הזה, אתם אלו שאפשר לומר מוצאים איזשהו מסר החוצה. Why this? I'm bringing this up because few months ago, one of our Dhamma friend group, our Iki, messaged me in Dharamsala saying that somebody wants to meet me, and he is victim of this October 7 from kibbutz. And then I definitely thought like I should really meet that person and hear his situation and everything, and need to encourage him and help him as much as I can. So when that person came to see me, I listened to his story, which is, it's horror, terrifying. I can feel like how the humans can do this sort of thing. But anyway, at the end of our conversation, he said something which really was inspiring. His words are so inspiring to me. Said, even though there's no hate towards the enemy, but time to time there's a fear of them. I thought like, wow, that's great. That's him. So it was such a great, because even though I hold the title of Rinpoche, the precious one, recognized by His Holiness the Dalai Lama, even if these things happens to me, I would be in a very difficult situation. But there is one person who is not recognized as Rinpoche, but somehow this just came up from him. Like, wow, that's great. So every time when I give some teachings and talks, I need lots of examples. If we always talk about Buddha and Bodhisattvas, you really don't know where these real beings are. But then we have somebody among in Israel, in October 7, this kind of people is born, this kind of people's strength is there. So this is the inspiration to the whole world. So that's why when I did before yesterday, when I arrived at the airport, my first question to my friend is, where is this gentleman? Liam, huh? Yeah, Neil. Yeah. So not only Neil, but the other, all you practicing, but it's hard. But if you take out the compassion,
And then it's more like a never-ending story from that person. It's like a never-ending of this some TV shows repeating again and again and again. So if we really wanted to end this war from your side, so first thing that we need to bring out is, do I hate them? This you really need to ask the question. So if there's a hate, then this hate is within you, your confidence, even you talk with them. If you see this kind of like at the airport, I noticed that very much. In the bus, shuttle bus, there's like Jewish people and a Muslim. I can see this through their eyes. There's like look how they look to each other. There's so much hesitation. But if there's a compassion, it's like we really don't know that person, if that person wears as a religious clothing, doesn't necessarily mean that is a bad person or a bad motivated person. But even that person has something in his mind, but you have a power to see. He thinks like this for him, for she, so that you feel you are holding your own ground. So this is something that, so on this trip, why I hold this conversation within you all is one of my main mission to be here. Is to request you that whatever happened, as the great Shantideva said at a very beautiful quotation. If there's something can be done, there's why worry? Why worry? Right? If there is something cannot be done, then What is the use of being? What is the use of it? What is the use of being unhappy? Unhappy? Yes. So this is a great advice that we need to keep on. So with this, so I will close this session and let's discuss a little bit. Like if you have some questions or something, then we do it. רימפוצ'ה גר בהודו, בדרמסלה, ולפני כמה חודשים אחד מחברי הדרמה שלו, איקי, פנה אליו ואמר שיש פה, נמצא בדרמסלה ניר, שהיה פה בקיבוץ ניר עוז ב7 באוקטובר, ואם רימפוצ'ה יוכל לפגוש אותו ולהקשיב לסיפורו. אז רימפוצ'ה קודם כל הרגיש שזה כבוד הוא לו לפגוש מישהו שחווה אימה כל כך גדולה, סיפור שהוא כך היום, סיפור שהוא כך מלא באימה וחרדה. איך אנשים, איך בני אדם יכולים להתנהג באופן הזה. במהלך השיחה עם ניר, בסוף השיחה, הוא אמר שניר אמר כמה מילים עבור רימפוצ'ה, המילים האלה מהוות השראה גדולה. הוא אמר שאין בליבו שנאה, אלא מדי פעם פחד. ורימפוצ'ה אמר שהמסר הזה הוא מסר גדול, הוא מסר עצום. המשמעות של המילה רימפוצ'ה בשפה הטיבטית זה יקר ערך. רימפוצ'ה נקרא מורה יקר ערך, הוא מי שזיהה אותו כגלגול של סרקונג בחייו הקודמים, זה כבוד הדלאי למה, הוא נתן לו את השם רימפוצ'ה. רימפוצ'ה אומר למרות התואר, כשהוא חושב, תואר רימפוצ'ה, כשהוא חושב על עצמו, שם את עצמו בנעליים של מישהו שעבר או עובר דבר כזה, הוא לא יודע איך הוא היה
מגיב לסיטואציה הזאת, אני חושב שהוא היה מגיב לזה אחרת. אבל הוא אומר שלפחות הוא פגש בן אדם אחד שחווה סיטואציה כך קטסטרופלית, והוא לא מגיב אליה, לא הגיב אליה בשנאה. זה דבר עצוב. והוא אומר שהדבר הזה עדיין, הוא נושא את זה איתו, כי במהלך מפגשים שלו, שיעורים שהוא נותן, הוא צריך להשתמש בהרבה מאוד דוגמאות שממחישות איך הדברים האלה אפשריים, ולפעמים אנחנו עוסקים בדוגמאות האלה בבודות ובסטוות, אבל הם תמיד עבורנו נראים כמשהו שהוא רחוק, משהו שאי אפשר לגעת בו. אבל פה יש לנו דוגמאות מוחשיות, דוגמה מוחשית, למשהו שאפשר לקחת ממנו השראה, משהו שיכול להוות השראה לכל העולם. אז הדבר הראשון שרימפוצ'ה עשה כשהוא הגיע לפה לארץ לפני יומיים, נפגשנו איתו בשדה תעופה, וגם איקי היה שם, אז אחת השאלות הראשונות היה אם ניר באזור, אם יהיה סיכוי לפגוש את ניר, אז ניר פה. אז רימפוצ'ה מאוד שמח לראות אותך, אבל זה לא רק ניר, אלא כולנו צריכים לנסות לתרגל את זה, והתרגול עצמו הוא תרגול קשה, כי אם אנחנו נוציא את החמלה מליבנו, נוציא אותה מהמשוואה, הסיפור הזה לעולם לא יסתיים. אנחנו עוסקים באיזשהו קונפליקט, בקונפליקט בינינו לבין אחרים, ואם אנחנו נוציא את החמלה מליבנו, נוותר על החמלה, זה יהיה כמו לראות סדרות טלוויזיה על repeat, שידור חוזר שוב ושוב ושוב, הם פוגעים בנו ואנחנו פוגעים בהם. אז לפחות מצידנו אנו, אנחנו יכולים לעצור ולשאול את עצמנו, האם אנחנו חשים שנאה? אם תהיה בליבנו שנאה, אז הביטחון העצמי שלנו יתערער. רימפוצ'ה סיפר שכשהוא טס לפה לארץ דרך דובאי, ובדובאי הוא לקח שאטל בס, אוטובוס מהטרמינל למטוס, והוא הסתכל על אנשים מסביב, אז היו שם משפחות, נאמר, משפחות שנראות משפחות יהודיות, או לפחות עם לבוש יהודי מסורתי, וגם מוסלמים, והוא הסתכל על השפת גוף, על האינטראקציה בהם, הוא חש שיש מין איזשהו חשש. עוד הוא סיפר לי שהיה, הוא מסתכל על המבטים של היהודים, על הערבים, אז הוא חש שהיה שם איזשהו דבר טעון, הסתכלו עליהם בחשש. זה אומר, כשאנחנו חושבים על חמלה, לא לאבד חמלה, אלא עדיין לנצור את החמלה בליבנו, כשאנחנו נפגשים עם מישהו אחר, אין לנו מושג מה קורה אצלם בתודעה. כשאנחנו רואים מישהו לדוגמה לבוש בבגדים, בתלבושת של מוסלמי, הוא חשש עולה בליבנו, אין לנו מושג באמת ובתמים מה קורה אצלם בתודעה. אולי הכוונה היא טובה, אולי הכוונה היא רעה. אבל גם אם כוונתם רעה, גם אם המוטיבציה שלהם היא שלילית, עדיין בלי שנאה בליבנו, אפשר לחוש חמלה כלפיהם ולומר לעצמנו באיזה מצב עגום הם נמצאים תחת שליטה של תודעות אוחות, תחת שליטה של שנאה וכו'. ועל ידי כך אנחנו יכולים, כמו שאומרים באנגלית, holding our own ground, או לעמוד על קרקע מוצקה, אפשר לומר בעברית? אוקיי. לעמוד על שלנו. לעמוד על שלנו, תודה, לעמוד על שלנו. אז אחד המטרות שרימפוצ'ה שם לנגד עיניו בביקור הנוכחי בארץ זה לבקש מאיתנו או לתת לנו אולי השראה, לעודד אותנו לחשוב על הדברים האלה, ואפשר להוסיף לזה גם את המילים של שנטידבה מפרק מספר 6, פרק שעוסק בסבלנות, לפי מיטב זיכרוני זה בית מספר 10, שהוא אומר אם יש תיקון בנמצא, מדוע אתה אומלל? לא, למה לדאוג? למה לדאוג? אם יש מה לעשות. כן, זה באנגלית, למה לדאוג, אבל הטיבטית אומרת, מה הטעם בעגמומיות או אומללות?
או לא, מדוע אתה אומלל? ואם אין תיקון בנמצא, אז מה הטעם באומללות? או כמו שאומרים באנגלית, if there's remedy, why be worried? If there's no remedy, what's the point of being worried? Yep. Thank you. Thank you very much. Okay. So we open up for the כן, אז אם יש שאלות, אם יש דברים שאתם רוצים, רוצות לעלות, יאללה. Thank you. I'll ask it in English. Thank you for coming. Thank you for your talk. Thank you for coming all the way here. My concern, okay, is that you're giving us, I think, too much credit, and in the sense that our voice of compassion, even though it happened here and happened to us, will come to the world. But I don't see that. I mean, I don't care about the world. I care about what Israel is doing. Okay, so we live in a country that doesn't have compassion towards Palestinians, towards Gazans, towards Palestinians. And it causes, for me, a lot of sadness. And I can't take the words you just said, the last words, the ones you had a discussion. It doesn't work. Yeah. And so I just feel the sadness, and I feel the much even worse than sadness. And I can't understand how to walk out of October 7th while so much suffering is still being caused, and this time in my name. ಮೆಕ್ಸಿಕನ್ ಇಲ್ಲ ಕಲ್ಲಾಗಿರೋ ತಂದ ಇಲ್ಲ ಇಸ್ ಪಾಕಿಸ್ತಾನ ಮಗ್ಯ don't show chicken. Just shooting the Quran. So now there are two parts of way of thinking in Israel, right? One is supporting the war, or one is not supporting the war. This is the whole world situation. But now it is what the government is doing, what the other people are thinking. As you say, if we have a full control, then we can do it. If we don't have a full control, then there's not much remedy left. But way of how you cool your mind, that's the main concern. That's why His Holiness Dalai Lama says wherever he visited in his previous visit, everywhere, also in Israel, he planted a seed saying that peace is, because he's known as the figure of peace in this world. So he said, it is very important that from the young age, from the school, if we only focus on education, on modern education only, nothing to do with the compassion, nothing to do with take down the hatred, then we really don't know what will happen to our world. This is what is happening. So we really need to, from the young age children, we need to bring some education. What is peace? How to protect your, what we call it, secular ethics. Yeah. So these are the things that we can still do it, but it is difficult to bring that to other. So we can still bring it within ours. So that's the greatest platform that we can play a role. So then this generation, this way of children, this way of educated children, once they become the ruler, so then there is a hope.
Otherwise, the conflict will go on more crazy. So that is quite important. If we only focus on what is burning, then there's not much hope. But we focus on what is not burned yet, how to save this. So that's our hope. So this is our main thing to keep in. So this is why maybe few of you know this great prayer of the Bodhisattvas. Why we call them a hero? So we say that until the space remain, I will remain. And then Prasad, dispel the suffering of the world. Yes, this is the one. Otherwise, if the Bodhisattva always cries for the what is already burning and what is not much remedy left, and then they're looking on that and more anger, then there's no hope. But we still have a huge hope. So that's I'm focused on that. So right now we cannot change the whole thing, but what can be changed, that we need to focus on that. Yeah, because I think when I talk with the Dhamma friends of Israel, when I said one time I'm sending lots of prayer to Israel, then they always remind me, please make prayer for Palestine and all the neighbor countries that are suffering. That's a courageous move. Who will say this? This is such a great thing. Normally people, with the hatred, they cannot do it. So this is quite that should be future of the Israel. That should be the future of the Israel. So this has to be born. So that's encouragement needed. כמו שיעלה אמרה, כשמסתכלים על מה שקורה עכשיו במדינה, במיוחד מה הממשלה עושה וכולי, השאלות שאנחנו שואלים את עצמנו זה האם אני תומך בזה או אם אני לא תומך בזה. זה לא רק שאלות שאנחנו מתחבטים בהן, אלא שאלות שכל העולם מתחבט בהן. האם אני תומך או האם אני לא תומך. יש את הדברים שהממשלה עושה כל יום, שאת הדעות של אחרים, האופנים השונים שבהם אנשים חושבים על המצב. השאלה שנשאלת, האם יש לנו שליטה על המצב? אם יש לנו שליטה על המצב הזה, אז יש מה שאולי נוכל לעשות, ואם אין שליטה, אם אין לנו יכולת לשלוט במצב, אז אין לנו תרופת נגד אפקטיבית למה שקורה עכשיו. אז אפשר לשאול את השאלה, איך אני מטפל בתודעתי, או cool my mind, איך אני מקרר? מצנן. מקרר זה נשמע קצת מרגיע, איך אני מצנן, מרגיע תודעתי. וזה בעצם, זאת הדאגה העיקרית שלנו, זה הדבר העיקרי שאנחנו עוסקים בו. והדלאי למה בביקוריו בעולם, לא רק בעולם אלא גם ביקר פה בישראל, הוא שתל ושותה זרעים של שלום. אנחנו רואים בדלאי למה כאיש של שלום. ואחד מהדברים שהדלאי למה, תורה דלאי למה אומר, שחשוב במיוחד, אם אנחנו חושבים על איך אפשר לשפר את העולם שבו אנחנו חיים, חשוב במיוחד לשים דגש על הדור הצעיר, על ילדים קטנים, על הדור הצעיר, מאחר שאנחנו שמים דגש כל כך גדול על חינוך, במיוחד חינוך מודרני, אבל העניין הוא שאנחנו לא משלבים בחינוך מודרני בדגש, שאנחנו לא משלבים טכניקות של פיתוח חמלה, או של הפחתה בשנאה. אז מה יקרה בעולם שבו לא שמים דגש על חמלה, ולא שמים דגש על הפחתה של שנאה? אלה הדברים שקורים כשלא שמים על זה דגש.
ולכן הדלאי למה אומר, אם נחשוב על מסר של שלום, שחשוב במיוחד, עוד מגיל צעיר, להציג לתוך, לדוגמה, מערכת החינוך, או לדרך שבה אנחנו מחנכים את ילדינו, להכניס תכנים של שלום, או מה שהדלאי למה מדבר עליו, secular ethics, או אתיקה שהיא אתיקה חילונית. אז קשה לנו להשפיע על מרב האנשים, אבל לפחות אנחנו יכולים במסגרת הקטנה שלנו להציג את זה לאנשים שקרובים אלינו. זה משהו שאנחנו כן יכולים לעשות. ואם אנחנו נוכל לעשות את זה, אז יש איזושהי תקווה לעתיד, מאחר ואלה שבהם אנחנו כן מחדירים את הזרעים לשלום, או הפחתה של שנאה, פיתוח של חמלה, הם יהיו מנהיגי העתיד. אז אז נקודה נוספת שמצ'ם דיבר עליה, הוא שאם אנחנו מתמקדים רק בדברים שנשרפים, במה שכבר שרוף או נשרף, אז אין הרבה תקווה. אבל אם אנחנו מתמקדים במה שעדיין ניתן להציל, אז אפשר למצוא איזושהי קרן של תקווה. אפשר למצוא תקווה. וכמו אחד מהבתים בטקסט של שנטידבה בפרק האחרון שבו שנטידבה מקדיש את כל עוד נמצא לו זכות, אומר כל עוד החלל או המרחב קיים וכל עוד שורים בו בעלי תודה, לו גם אני אשאר עמם כדי להפיג את סבלות העולם. אז כאן אנחנו אז שוב, כל עוד אנחנו מתמקדים במה בוער ומה נשרף, כל עוד אנחנו מתמקדים במה נשרף ומה בוער, אז אין תקווה בליבנו, וכאילו הדמעות זולגות מהזמן, אפשר לחשוב, אבל במקום זה אפשר אולי לחשוב מה כן אני יכול לעשות עכשיו, מה כן אני יכול לשנות עכשיו. ובמהלך השנתיים האחרונות, כשרימפוצ'ה משוחח עם אנשים, ידידי הדרמה בישראל, עם מכרים שלו, מדי פעם אנשים מבקשים ממנו לא רק להתפלל לשיפור מצבנו, אלא תמיד רימפוצ'ה אומר אני אתפלל עבורכם, ואנשים מזכירים לו לא רק עבורנו אלא גם הפלסטינאים, תתפלל גם עבור שכנינו. הוא אומר לפעמים הוא משתומם על הבקשות האלה, כי הוא אומר שדבר קטסטרופלי כל כך קורה, הבן אדם הרגיל היה התמלא בשנאה בליבו. מי יכול לחשוב על תפילות טובות, איחולים טובים לשכניהם וכו'. אבל יש אנשים שמסוגלים לעשות את זה, וזה עבורנו מתווה את העתיד. זה לפחות משהו שאפשר להתעודד ממנו. Also, we should remember when we have such a genuine compassion, including your enemy, then sometimes the result will be not instant, positive. But we shouldn't lose our hope. Because if you really want, you are committed to change the whole world, then His Holiness Dalai Lama always says, you cannot change the whole world like this. It takes time. First, you need to enjoy your practice. Second, this effect, influence has to be within your children, family members, to neighbor, and then reach to your own country, then in neighborhood. This is how we progress. So this is something we shouldn't lose our hope. That's why when one very close friends of mine, when I
told them I'm going to Israel. And they say, are you serious? So I'm saying I'm damn serious. Because I told the story of Neil and these inspiring things. These people exist. So it's such a great inspiration. Maybe I will not come back alive. I don't care. So that's what we should be doing it. So please keep that in your mind and don't give up. If we give up, we will become ordinary again, and then we will be less than ordinary. We will not a human again. Okay. מה שאנחנו צריכים לזכור זה שכאשר אנחנו מטפחים חמלה בליבנו, חמלה שגם כוללת את אויבינו, התוצאה של תרגול של חמלה לא חייבת לקרות באופן מיידי. היא לא חייבת, תוצאה חיובית לא תופיע לאו דווקא תופיע באופן מיידי, אבל אנחנו עדיין לא צריכים לאבד תקווה, גם אם אין תוצאה טובה, פירות טובים שמבשילים באופן מיידי. אם אנחנו מתרגלים את זה, מביאים את זה לתוך התרגול, אם אנחנו נחושים ליצור איזה שינוי בסביבתנו, קודם כל עד הלילה אומר שאנחנו צריכים קודם כל ליהנות מהתרגול האישי שלנו. וכשאנחנו נהנים מהתרגול האישי שלנו, אנחנו יכולים להתחיל לערוך איזשהו תהליך של שינוי, שקודם כל שינוי בסביבתנו, שינוי אצל ילדינו, משפחתנו, אצל שכנינו, במקום שבו אנחנו חיים, במדינתנו, ואז גם במדינות שכנות. והדבר הזה לוקח הרבה זמן. אז כשאנחנו חושבים על הזמן שזה ייקח, להביא את השינוי הזה, אל לנו להרים ידיים או לאבד תקווה. כשרימפוצ'ה דיבר עם חלק מחבריו לפני הביקור הזה בארץ, ואמר להם שהוא מגיע לישראל, אז אמרו לו, מה, אתה רציני? לא, אני לגמרי רציני, damn serious. הוא סיפר להם על ניר. הוא אמר, יש כאלה אנשים, יש כאלה דוגמאות של אנשים שעושים את הדברים האלה, ולכן הוא אומר שגם אם הוא יבקר בו, וגם אם לא יחזור בחיים לישראל, הוא עדיין צריך לבקר בו. אז אל לנו להרים ידיים. אם אנחנו נרים ידיים, אנחנו נהפוך להיות רק אנשים רגילים, אולי אפילו פחות מרגילים, אולי אפילו לא נצליח שוב להיות בני אנוש. Okay. What's happening? אנשים בבית, יש שאלות או טענות? מיכל? Ken, yes. יש טענות. First of all, I want to say thank you for Rinpoche for coming. And thank you for Irit and for each and everyone in Bal, everyone who is there. It is so important for me to know that you practice there, that I know who I'm praying for also. Yeah, it's like I really appreciate you and really thank everyone for making this happen, yeah, for the group and for you visiting this group. It is so meaningful. So thank you, first of all. And then also, again, a question about losing compassion. It's a bit continuing what Yara said. Like in Israel, the soldiers who die are considered very, very, almost holy. Yeah, we appreciate them very much because we usually know that these people gave up their life for us. It is even called, yeah, Israel Defense Forces, yeah, like IDF, Israel Friends, Dharma Friends. It's the same initials. And like what Tiara says, it's already many years now that it is more like occupation and much less defense. And so let's say that up to now, most people
believed, so I don't want to talk about what is true and not true, yeah, but most people believe that when they send their children to the army, they are doing it in order to defend our life, the Yes. life of Israeli citizens. And I think that more and more it becomes clear that young people die in order to occupy places where most Israelis don't live, yeah? Either to keep the occupation or to conquer Gaza or to conquer now Lebanon and Syria. Like, they don't die or to protect our land, but they die on foreign lands, on foreign countries. And I find it difficult to feel compassion. Like, of course, I feel compassion for anyone who loses anyone that they love or care about. But if someone loses the son, yeah, in another country, like, all I want to tell them is, like, you don't think, you don't see. What did you think will happen when he's going to a foreign land with a gun? You know, is coming. So, yeah, I don't know what to do about it. Many people don't understand yet, and even if they understand, they are not yet where to tell. I told my son that if it would have been like this, I would break his bones. Yeah, he cannot go to the army with a broken leg, so he stays at home. Like I told him, I won't let you do it. I am your mother, and that's my responsibility. Yeah. זהו, טוב. You tell me what, because I feel it's like almost not being Israeli, not. Yeah. Here I need to be super careful to answer how to answer that because I need to come back to Israel again and again. Okay, Just next time kidding. you answer, Just kidding. okay? But first of all, because one of my brothers, I have 7 brothers. So so one of my brothers in army. So when there's a conflict with China and Pakistan, so we always say that while we can sleep very well, it's the kindness of one of our brothers and all the brothers who's working so lately and not sleeping, guarding at the border. So we say this, it's similar. But now it's politics. Politics, as I mentioned before, I really don't know what to say on this issue. But most important, whether it's on our side, their side, if you feel they are doing something wrong, but then we should be, as my statement as before, the whole concept of having compassion is they are going on a wrong direction. And then you feel like, wish I can save them. Wish I can deliver the right message to them. This is what we really, we need to be super careful when is the timing to say that or not. If the right, not right timing, then if it's too early, it won't work. It's too late, it won't work. So you really need to know when is the perfect time. So first, regarding about compassion, I think there's nothing to lose. Actually, you will gain more because you see this the direction it's going in the wrong direction. You feel like, oh, wish I could do something. Then this is the more compassion that has to be generated. So yeah. So please don't break your sons like that's painful. For both of them. Yes.
Okay, Thank you. thank you. פה ריבוצ'ה אומר, זה משהו שהוא צריך להיכנס אליו בזהירות. ריבוצ'ה בעצמו יש לו הם 7 אחים, ואחד מהם הוא בצבא ההודי. אז הוא גם לפעמים נמצא גבולות סין או פקיסטן, ובשיחות שלו עם אחיו הוא אומר, אחינו שומרים עלינו, האח שומר עלינו, מגן עלינו, אנחנו מוכירים לו תודה על זה שהוא שומר עלינו. אז זה באופן כללי, אבל שניכנס יותר אולי למצב שתיארת מיכל, ואולי גם שם אמר במקומות אחרים, זה קורה מסיבות פוליטיות. ועל המצב הפוליטי, הוא שאומר אין לו הרבה מה לומר בנידון. אפשר לומר, זה בצד שלי, או זה בצד השני, בשיחות אם מסתכלים על זה מנקודת מבט פוליטית, אבל רימבוצ'ה שלא רוצה להיכנס למצב הפוליטי, אלא הוא רוצה לחזור לחמלה, וכל הקונספט של חמלה זה להתבונן באחר ולומר, הם הולכים בדרך שגויה, הם פונים לדרך שהיא שגויה. אם אני אוכל לעשות משהו, למנוע מהם לפנות לדרך השגויה הזאת, אבל אני אוכל לומר משהו שיוכל להפנות אותם מהדרך השגויה, אז אני אעשה את זה. אבל כאן אנחנו גם צריכים לעשות את זה בזהירות, כי יש את המועד, את הזמן הלא נכון לומר דבר מה. זה יכול להיות, אם זה מוקדם מדי, זה לא יעזור. אם זה מאוחר מדי, גם זה לא יעבור. אנחנו צריכים למצוא את הזמן המתאים, לפעמים אנחנו אומרים בעברית המקום הנכון והמועד הנכון, אנחנו צריכים למצוא את המועד הנכון, את המקום הנכון, את המועד הנכון, לומר את הדבר שיוכל להשפיע על מי שפונה לדרך שהיא שגויה. אז כשאנחנו עושים את זה בחמלה, אין לנו דבר, אנחנו לא נאבד דבר. לא רק שלא נאבד דבר, אלא יש רווח מסוים, יש רווח שאנחנו יכולים להפיק מחמלה, כי כשאנחנו רואים שמישהו פונה לדרך שהיא דרך שגויה, דרך לא נכונה, מחשבה עולה בליבנו, האם יש מה שאני אוכל לעשות כדי להגן עליהם? לו הייתי יכול לעשות משהו, מה ביכולתי לעשות משהו, כדי לסייע להם לפנות מהדרך הזאת שהיא דרך שגויה. אז זו גישה לנושא כזה, לסיטואציה כזאת, מנקודת מבט של חמלה. אז מיכל, נעשה את זה, ובבקשה, אל תשברי לרגליים. Okay, so that's it. So we stop here. עוד שאלות? No, but Yeah, please. Did you meet Palestinian people in your visit or before? No, I haven't. But it's really funny because when I visit Holland, Netherlands, a few years ago, so I was giving a public talk, and there's a guy who is the cameraman, and he looks Indian to me. What? India, from Okay. India. And then after my public talk, I talk about compassion and so many things, patience, and ultimately after the talk, I handshake the cameraman, and he spoke Hindi. Mhm. So we talked in Hindi, and then I asked him where he's from. He said, I'm from Pakistan. And then because that time I used to watch lots of Bollywood movies. So I'm really kind of brainwashed, of course. So ultimately, when you hold your hands to him,
It was a very strange feeling coming out. And I told him directly, because I watch lots of Hindi movies. So once I handshake you, I had a very funny feeling. But I really wanted to say human to human. The nationality is not important. As a human to human, to feel the emotions is more important. So I'm really happy to, can I call you my first Pakistani friend? So that was something like that. רימפוצ'ה אמר שהוא לא פגש פלסטינאים, עדיין לא פגש, אבל לפני כמה שנים באחד מהביקורים שלו בהולנד, היה לו שיחה, פאבליק טוק, ומי שהיה אחראי על המצלמה היה מישהו שהייתה לו חזות הודית. רימפוצ'ה דיבר על כל מיני נושאים, הוא דיבר על חמלה, הוא דיבר על סבלנות, ובסוף השיחה הוא הלך ללחוץ את ידו של מי שהיה אמון על המצלמה, והבחור ענה לו בהינדי. רימפוצ'ה שאל אותו מאיפה הוא אמר שהוא מפקיסטן. רימפוצ'ה אמר שהוא צפה בהרבה מאוד סרטים של בוליווד, תעשיית הסרטים ההודית, שבדרך כלל מציגה, מכניס בו כמה מילים, בדרך כלל מציגה את המצב הפוליטי או המלחמה בין הודו לפקיסטן, כי הודו היא הטובה ופקיסטן היא הרוע הצרוף. אז רימפוצ'ה אמר שמאחר הוא עבר שטיפת מוח עם סרטים של בוליווד, שהוא שמע שמישהו לוחץ את ידיו, היה מישהו מפקיסטן, זה יצר אצלו איזושהי תחושה מוזרה. אז רימפוצ'ה הוא בן אדם ישיר, אז אמר לבחור הזה, שהוא אמר אני לוחץ את ידך ויש כאילו תחושה מוזרה עולה בי, אבל בוא נשים בצד את השאלה מאיפה אנחנו, מה הזהות או national, מאיזה מדינה אנחנו באים, בוא נסתכל אחד על השני מבחינה אמוציונלית, רגשית. זה הדבר החשוב, לא לחשוב על הזהות הלאומית שלנו, אלא להתייחס אחד לשני ברגשות של בני אדם, בצורה רגשית, בין אדם לבן אדם, זה דבר חשוב. אמר כאן, אני יכול לקרוא לך החבר הפקיסטני הראשון שלי. How do you recommend to practice compassion? Oh, how do I practice compassion? How do you recommend practicing compassion? Recommend practicing compassion. Go to hospital in Beersheba Uh-huh. and meet the doctors, Yeah. which most of them are Muslims, Uh-huh. and feel that they can treat you. Yeah. Of course, because if there's not a like if I don't have when I meet this Pakistani, what really motivates me to see him as human to human? What was the greatest thing that I had the tool to take out my this lack of confidence was to approach to him. It's the compassion, actually. It's the compassion. It's the more like, I don't want to suffer. He does not want to suffer. I can be angry. He can be angry. I can be, it's a very common sense. If we look at it, when you're angry, it looks like kind of okay. If somebody's angry, it's not okay. So it's unfair, actually. Very unfair. So if this unfair, if we make in a kind of a example, once you are angry, when you wanted to ask for forgiveness or say sorry to others, you will say, what would your best line?
you would approach to that person and will say, well, I wasn't myself yesterday. That is your biggest position you will hold. And for somebody, that was him. That was him. Not, you cannot say like that wasn't him yesterday. So this is kind of unfair. So for me, because I time to time practice, see the benefit of having compassion, warm-heartedness, oneness, everything I try to practice. So that was when I hold this, who normally consider I hold the nationality of Indian. So Pakistani is like enemy. So then hold the hand and I could change it immediately like this. So that's power. That's a very unique power. So I don't have a power like the great, like His Holiness Dalai Lama and all these great practitioners, but that's one of my power. I really don't know this will happen again and again, but that happened. So because I appreciate the compassion very much. So to go into deeper level of compassion, first thing, what I would recommend is saying to check how you are influenced by negative emotions, that how you wanted to liberate from that. That is the first step. Then you see this within this problem is not only your problem, that other person does have that. So wish once I can remove this, may I can be the person to help him to get out of that. That is the great compassion. That's the compassion. Normally in this world, we don't talk like this. We never talk like this. Who would say like, I'm under the sway of negative emotion? No. The problem is outside. Problem wasn't inside. If you look and listen to anybody, there wasn't any conversation like that. So this is something that we need to bring time to time. It's nothing about religion. It's not nothing about Buddhism. It's more about when we talk about hygiene, physical hygiene. This is mental hygiene. That's how you stay very healthy mind. Otherwise, you will be corrupted. We have so many informations these days on our hand. We got polluted every time. Even some of my attendants will look at like, yes, Israel did the right job. Yes. He says like yesterday Israel put lots of missile on that places. Yes, Muslims. They do like that. Within my attendance, they have that. So all this, we need to sit down and talk what is right and wrong. First, you need to check your own mind, and then you will see what's right and wrong. Yeah. נכון. כשאנחנו פוגשים מישהו באופן אישי, אנחנו יכולים לבדוק קודם כל את המוטיבציה שלנו ולנסות לראות במי שאנחנו פוגשים כבן אדם. כי אם אנחנו נפגוש מישהו וניתן לתודעות האחרות כמו כעס וכולי להשתלט, אז הביטחון האישי שלנו במפגשים יתערער, ומה שאנחנו רוצים לעשות במקום זה להכיר בכך שמי שאני פוגש מולי הוא גם מישהו שנתון לסבל, בדיוק כמוני. כשאנחנו חשים חמלה כלפי אחרים, כלפי זולתנו, במיוחד כאשר אנחנו רואים לדוגמה שהם נשלטים על ידי כעס, אנחנו יכולים להזכיר לעצמנו
מי שעומד מולנו הוא סובל. לא רק שהוא סובל, אלא גם הוא לא רוצה לחיות בסבל, להיות במצב של סבל, וכעס או שנאה זה מצב של סבל. כשאנחנו כועסים, נראה לנו שהכל בסדר איתנו, ומה שלא בסדר זה מי שנמצא מולנו. אז לא נפרד, אתה לא מזהה? לא רוצה להגיד שזה שלי. זה שלי. לא, זה לא שלי. לא, זה לא שלי. זה לא שלי. שלח אנחנו כבר מכירים. אז באנגלית לדוגמה, כשקורית איזושהי סיטואציה ואני מתעצבן על מישהו ואני רוצה לבקש סליחה, אומרים באנגלית, אני מתנצל, I wasn't myself, זה לא הייתי אני. אומרים את זה בעברית, זה לא הייתי אני. לא נהגתי עצמו. כן, באנגלית אומרים זה לא הייתי אני. לא, כאילו, I wasn't myself, לא נהגתי בצורה נכונה. ומה שמשתמע מזה, מה שאומר זה שאנחנו מודים בכך שאני לא הייתי אני, I wasn't myself, but you were okay, you were yourself. אנחנו לא אומרים, I wasn't myself and you were also not yourself, אנחנו אומרים, I wasn't myself, you were okay. אז כשאנחנו מטפחים, אם אנחנו חושבים על זה בנוגע לחמלה, זאת שאומר, סליחה רגע, לפני זה, כשאנחנו חושבים על כך שלדוגמה, כשאנחנו כועסים, נראה שאנחנו בסדר, ואנחנו רואים את מי שאנחנו כועסים עליו כלא בסדר, יש בזה משהו שהוא לא פייר. ובאותו אופן אנחנו יכולים לומר שכאשר אנחנו מתעצבנים על מישהו, אנחנו מתנצלים ואומרים, אני לא הייתי בסדר, I wasn't myself, אני לא הייתי בסדר, אבל אתה היית בסדר, גם זה אפשר לומר שיש משהו לא פייר, משהו שהוא לא באיזון. אז מה שרימפוצ'ה אומר לגבי חמלה, כשהוא חושב על זה מעת לעת, הוא מנסה לחשוב על המעלות של חמלה, המעלות של גישה שרואה ב-oneness, מה שמאחד את כולנו, זה שכולנו אחד, ולחשוב עליהם, ומתוך זה לפתח חמלה, וכמו שהוא סיפר כשהוא לחץ את ידו של הבחור הפקיסטני, והוא בתור מישהו שנולד וגדל בהודו, הוא אומר שלכוח הזה של לראות את מישהו מולך כבן אדם, לכוח המיוחד הזה, יש אפשרות להשפיע על פיתוח חמלה. אין לו את הכוח של הדלאי למה, הדלאי למה יש עוצמה בחמלתו, אבל הוא אומר שלא, אין את זה, אבל הוא יכול לפחות בסיטואציות כאלה, לומר לעצמו, אני לא יודע מתי אני אפגוש אותך שוב, אבל כרגע אני רוצה לראות אותך כבן אדם, מי שנמצא מולי. הוא אומר שהוא יכול לעשות את זה כי הוא מעריך את אז מכאן אנחנו יכולים גם ללכת עמוק יותר, להעמיק בפיתוח של חמלה, אבל קודם כל אנחנו צריכים לבדוק מה קורה אצלנו בתודעה. האם התודעה שלנו נשלטת כרגע על ידי תודעות אחרות, על ידי רגשות שהן רגשות אחרים. אם התודעה שלנו נשלטת על ידי תודעות שהן אחרות, אנחנו גם רוצים לאחל לעצמנו להיות משוחררים מהתודעות האחרות. אז כשאנחנו בוחנים את מי שעומד מולנו, אנחנו גם יכולים להכיר בכך שהם נשלטים על ידי תודעות אחרות ולאחל להם שיהיו משוחררים מתודעות אחרות, מרגשות אחרים. או לחשוב שאני אשחרר את עצמי מהרגשות האחרים ואז אני אעזור לאחרים, אסייע לאחרים להשתחרר מרגשותיהם האחרים. וזה כרוך בטיפוח של חמלה. זאת חמלה. חמלה שחושבת אני אשחרר את עצמי מתודעות אחרות ואני אסייע לזולתי להשתחרר מתודעות אחרות, ובעולם לא חושבים על זה ככה, אין את המחשבה הזאת. בעולם באופן כללי אנשים חושבים שהבעיה היא לא בי, הבעיה היא תמיד אצל אחרים. אז
היכולת להסתכל על אחרים כמו על עצמנו ולהכיר בכך שאנחנו נשלטים על ידי תודעות הופכות ולומר לעצמנו שאני אשחרר את עצמי מתודעות הופכות והרגשות הופכים ואני אסייע לאחרים להגשים או להשיג שחרור מרגשות הופכים. זה לא דת או זה לא שיחה בודהיסטית, אלא אפשר לומר שכמו שיש היגיינה פיזית אז גם יש היגיינה מנטלית. לטפח תודעה שהיא תודעה של בריאות נפש. אחרת אם אנחנו חושבים על מה האפשרות האחרת, האפשרות האחרת זה להישאר עם תודעה שהיא תודעה מושחתת, או נפש שהיא נפש מושחתת, במובן הזה שאנחנו כולנו משתמשים לדוגמה בניידים, מכשירי טלפון, ואנחנו מקבלים הרבה קלט ואנחנו צופים בדברים ואנחנו מניחים שדברים אכן מתקיימים כפי שאנחנו רואים במכשירים שלנו ואנחנו מגיבים לזה, כמו לדוגמה אפילו הוא אומר שאפילו אצל אחד מהעוזרים שלו יושב וצופה בסרטונים בטלפון והיה איזה סרטון של משהו שקשור בישראל, ישראל הפציצה איזה מקום ואפילו העוזר שלו שהוא עוזר בודהיסטי אמר הם עשו את זה נכון, הם הפציצו את המוסלמים האלה. אז אם אנחנו לא קודם כל בוחנים את התודעה שלנו ורואים מה קורה בתודעה שלנו, אם התודעה שלנו נשלטת על ידי תודעות אחרות אז מצבנו לא ישתפר. אז קודם כל הצעד הראשון זה לראות מה קורה אצלנו בתודעה כרגע. האם התודעה שלי היא חושבת בצורה נכונה, האם היא בצורה שגויה. Okay. So, thank you very much for yeah. תודה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. אז תודה רבה. Merci de moi dire. That demo from some time station, right? So now we remember the people who lost their lives during from the October 7th. Now let's remember both sides, huh? So they lost life because of the faults of our generation, that we really don't know how to talk, listen, and we bring our own pride, and then we are under the sway of the negative emotions. So that's why this happened. So that's not only the in Israel and never Arab countries, but also like Russia, Ukraine, everywhere. The whole world is going crazy. But now it's a time that we need to stay very strong. So we need to be if you said they are doing wrong, now you need to stand very strong and do something very positive that you shouldn't give up. So let's remember the people who the innocent life lost and family who are still going through a hard time. So may they recover from the grief and may they have the courage to move forward. And then as I Buddhist, I believe in the reincarnation. So I also pray people who lost their life, they will continue and then may they will always find happiness and the solution to calm their mind and benefit others. So this is prayer from me, and we all pray that may the peace in the whole universe stay fresh, and that we can make some contribution towards that. Thank you very much. מילים אחרונות כדי
להקדיש את כל הדברים שעשינו פה ביחד היום. כשאנחנו מסתכלים על מה שקרה פה מאז ה-7 באוקטובר, אפשר לומר שזה השגיאות של דורנו. מה שקרה זה בעקבות השגיאות שאנחנו עשינו בדורנו. ואם זה האופן שבו דיברנו, או האופן שבו הקשבנו לזולתנו, אם זה בשל יהירות, בשל תודעות שהן תודעות תופרות, רגשות שהן רגשות תופרים. מה שקרה פה זה בשל הדברים האלה. אבל לא רק פה בישראל, בישראל בשכנינו, המדינות הערביות סביבנו, אלא גם אפשר לראות את זה במקומות אחרים בעולם, בין רוסיה לאוקראינה. נראה שכל העולם משתגע, כל העולם נטרף. מה שאנחנו רוצים לאחל לעצמנו זה להישאר חזקים. וכשאנחנו רואים אחרים מתנהגים באופן שגוי, עדיין להישאר עם גישה שהיא גישה חיובית, ולא להרים ידיים. במיוחד כשאנחנו חושבים על אנשים שסובלים וסבלו כל כך באזור הזה, איבדו אנשים שיקירים לליבם, יקרים לליבם, אנשים שחווים אבל וצער, קשיים. אנחנו נאחל להם שלו הם ירפאו במהרה מהצער, מהאבל בליבם, וימצאו את הדרך, את האופן להמשיך קדימה. מנקודת מבט בודהיסטית, למרות שאומר עבורו כמתרגל הבודהיזם, הוא מאמין בחיים קודמים ובחיים באים. ולכן כשהוא חושב על אנשים שאיבדו את חייהם באופן כזה טרגי, אז הוא חושב בליבו שלו כל האנשים האלה ימצאו לידה, שיהיה באושר וברכה אישית, עם תודעה שהיא תודעה שלווה ורגועה, וימצאו דרכים כדי להועיל לאחרים. אנחנו גם יכולים להקדיש את הדברים שצברנו היום לשלום בכל היקום שבו אנחנו חיים. לו השלום עדיין נשאר טרי ורענן במקום שבו אנחנו חיים. Okay. So, thank you so much. Thank you for the Dharma Friends of Israel to organize this. And it was such a great honor to meet you, all of you. Thank you very much. תודה. תודה לכולם שהגעתם. בזכותכם זה גם. Thank you. Thank you. אני פעם מתל אביב. אפשר גם אוקיי, מי שרוצה תמונה קבוצתית, אנחנו מארגנים באופן ספונטני תמונה קבוצתית. כן, תמונה קבוצתית. אז תמונה קבוצתית, חברים וחברות. תמונה קבוצתית. תמונה קבוצתית. אוקיי, מי שרוצה להיות בתמונה, אפשר לשבת פה מקדימה. תמונה קבוצתית, עוד לא נתלבש, עוד לא נתלבש. ניר, אתה רוצה לבוא לפה? Wow, big honor. Thank you. Thank you so much. hot yoga. Comfortable? Okay. אתה צריך ללמוד במציאה, לא? People here. אני אשלח לך את זה. מה שנקרא 16 על 9. זה באמצע, זה בגודל של התמונה.
אוקיי. שלוש. האצבע שלה. בוא תיקח קצת. בוא תציקה. Tichita. Okay. Okay. Thank you. Bye bye. Oh yeah, that's the picture. Yeah. April 24. Huh? April Oh yeah, right. 2024. Oh, okay. Yeah. Thank you for good to the see you. technology. Thank you. Thank you. Thank you for coming in my life. No? Yeah. The cover and fun. Yes. You. Yes. Hope you have a good time. Yes. Is Yes. anything? Yeah. Yeah. I was doing very well. It's good to meet all the people here. Yeah. Yeah. Thank you for your Thank you. time. Thank you. So that's Thank you. Thank you. You know, his mother, sort of sainted, but your mother was the first, one of the first education people that helped me to teach mindfulness. She was very enthusiastic what I'm doing at school. She was very encouraging. Okay. so that. Being 10 years, I'm teaching mindfulness in the